ערב טוב. אנחנו שמחים לתת לכם הצצה לפרויקט שלנו. התהליך והתוצר בפרויקט הזה, הגבול ביניהם מטושטש אם קיים בכלל. אנחנו מגיעים לפרויקט שלנו כשאנחנו מאוד מאוד טעונים בביקורת על המטרופולין הישראלי. ובמטרופולין הזה שמנסה לייצר לעצמו תדמית של עיר עולם שהולכת וגדלה ומתפתחת ומתרחבת, אנחנו עלולים לשכוח שהנטייה של האורגניזם העירוני שחי לפי כל כללי אורגניזם בסיסיים בטבע, הנטייה שלו היא למות. וכשאנחנו באים לתת, להעביר איזשהו מסר בסביבה אורבנית ומוסה כמו זו שאנחנו חיים בה, אז זה לא מספיק לטפוח למישהו על הכתף, אנחנו צריכים ממש לזעזע אותו, לייצר אימפקט ויזואלי ורגשי חזק. וזה בעצם מה שניסינו לעשות על ההתחלה, ניסינו לייצר איזשהם מודלים, פוטומונטאז'ים שיביאו את אותם רגשות שבאות לידי ביטוי כל כך חזק בספר, וגם שאנחנו מזדהים איתם כחלק מהתפיסה שלנו של המטרופולין הישראלי. התחושות הן בדרך כלל תזזית שמאוד קיימת בספר הזה. תחושה של מחלת הסרטן שהולכת ומתפשטת, ותחושה של כללית של אובדן ערכים. ובעצם ניסינו לייצר בחומר את התחושות האלה שישמשו לנו כאבן דרך להמשך התהליך. דולי סיטי מאוד דומה לתל אביב. אנחנו מתמצאים בדולי כמו שאנחנו מתמצאים בתל אביב. ואנחנו יכולים לזהות את רחובות אנרי את הסולד, ואנחנו מזהים את כיכר מילאנו, ואפילו חולות תל ברוך. הכל נמצא בדיוק במקום שלהם. אבל בתל אביב של דולי זורם התאמזה, ותחנת סנגר לזהר נמצאת שם. ותל אביב שלה, אנחנו חווים אותה דרך איזשהו מסנן, שהוא קצת זזיתי, קצת סדוק, ספק נאירוטי. עכשיו, השלב הבא מבחינתנו היה להתבסס על המודלים הקודמים, ולקחת ולהתחיל למזג את התחושות האלה לתוך ארכיטקטורה. אתם רואים עכשיו מודל שהוא חציות תל אביב, התוואי נשמר, אבל הוא מתחיל להתערבב, משהו מנסה לאכול אותו, אותה טיפולוגיה שראיתם קודם. המודל הזה הוא מודל של חתך, עומק של כל העיר, כשלמעלה זה פני הקרקע, ולמטה בעצם כל הכאוס והתוהו ובוהו ששולט שם. בניינים בני 400 קומות. אני רוצה לצטט קטע מתוך הספר. דולי סיטי, עיר בלי תחתית, בלי עבר, בלי תשתית. העיר המוטרפת בטבל. כל האנשים בדולי סיטי בדרך כלל בורחים ויש מי שרודף אחריהם, תופס אותם, מוציא אותם להורג וזורק לנער. הרכבות של דולי סיטי כמו בגרביונים, אם לא עוצרים אותם הם עוד יגיעו למפסע. האבסורד בעיר שולט, כולם מכורים לו. באחת מתאונות הרכבת המחרידות, בר רכבת ירדה מהפסים והקרונות התהפכו, 200 איש נמחצו למוות והפצועים זעקו מתחת להריסות. רחנתי לעבר פצוע קשה אחד, הוא התחנן שאחרות לו את כף הרגל, ואני טבעתי בתמורה שיגרד לי בגב. עשינו עסק. בשלב הזה רצינו להתעמק יותר, לעשות זום אין. בספר יש פרק ניכר שמוקדש לבלוק של דולי, לבניין שהיא גרה בו, ואנחנו לקחנו לצורך זה את שכונת פלורנטין. אפשר לראות בתמונה שישרנו, לקחנו את תוואי הרחובות, ישרנו אותו כמו שהוא למעלה זה פני הקרקע, והחדרנו את הבניינים למטה, 400 מטר למטה. בדולי סיטי אנשים חיים בדפנות. אפשר לראות פה את אחת מהדפנות האלה. כמו שחוקי אתיקה ומוסר ונימוס אפילו לא חלים שם, גם חוקי הגרביטציה והפיזיקה לא בהכרח. אנחנו לפעמים שוטפים כלים במטבח, ויש פליטים קורדים שמציצים לנו לחלון, יושבים בג'קוזי, משתמשים בשמפו. התמונה הבאה היא תמונה על, עוד פעם, לאחד הבלוקים האלה, אל התוכחים שלו. אנחנו רואים קרוב אלינו את מישור הרחוב. אבל בדולי סיטי, כשמישהו מחליט לחנות על המדרכה, ההולכים והשבים צריכים להיזהר נורא כדי לא ליפול למטה. השלב הבא שלנו היה לקחת את זה ולהפוך את זה למודל חתך אחד. עוד פעם, אותם 400 קומות, המישור למעלה, רק שעכשיו אנחנו יכולים לראות בבירור את היסודות הנרכבים, ואת הסרטן שמאיים לפרוץ מלמטה, שם הרכבות עושות בדולי סיטי כבתוך שלהן. ברצף התמונות הבאות כבמעין סטורי בורד, אנחנו נכנסים קצת לתוך הדירה של דולי. דולי כשעברה לגור בדירה שלה גילה לה הדייר הקודם, שעיצב אותה ארכיטקט ממוצא בדואי, שגם גר שם לפני כמה שנים, ולא הייתה לו תחושה טובה של מרחבים, ובאמת הדירה של דולי יכולה להיות קילומטר רבוע, לפחות 300 מטר רבוע, כמו שדולי טוענת. ורצף החלל הוא באמת בעייתי. רצף החלל הוא משתנה, ואנחנו לא תמיד מבינים איך הוא עובד. אנחנו ממש לא יכולים לסמוך על חוש הראייה שלנו בעולם של דולי,
אנחנו יכולים לסמוך אך ורק על משטח הדריכה, אנחנו יכולים לסמוך על חוש המישוש, אבל מעבר לזה שום חוש לא עובד. עכשיו שהתעמקנו, החלטנו עוד פעם לצאת ולהסתכל על העיר, מה עוד קורה בעיר הזאת. אנחנו יכולים לראות את החוף ים המוכר, לא מוכר של תל אביב. אבל משהו קרה לתל אביב או לדולי סיטי. העיר עברה איזושהי אפוקליפסה והמשיכה הלאה לסדר היום. הכל בסדר גמור. אנחנו רואים את גרורות הסרטן שמנסות להשתלט על הבניינים מסביב. אבל הדמויות נראות כאדישות לזה. דולי סיטי, הרופאה, מנסה להציל את העיר, אבל העיר חולה, חולה מאוד. דולי מספרת, הרמתי את עצמי וסרחתי את רגליי לבית העלמין. הגעתי למצבתו השחוקה של אבי, ולתדמתי גיליתי שגם היא חולה בסוג נדיר של סרטן. או אז הבנתי שנפלתי קשה. אנשים יערו נורא, התנפלתי על כמה עצים, תלשתי להם עלים אמירים. מכוניות, גם להם היה סרטן, סרטן האור. שרטתי אותן, לקחתי ביופסיות. כל העולם היה חולה, והכל על הכתפיים שלי. ניסיתי הכל אלוהים עדי שניסיתי את המקסימום לעזור למרתפים ולחביות היין, לשיקורים ולפסחים, לתלושי הנחה, לארנקים ולחתולים. כולם היו שווים בפניי וכולם היו חולים מאוד. אתם חולים, צרחתי ברחובות דולי סיטי, תנו לי לרפא אתכם. למרות הניסיון שלנו כביכול לרפא את העיר, שדה הקרב הארכיטקטוני שאנחנו חיים בו כולנו, דולי סיטי תמיד תזכיר לנו שהארכיטקטורה תהיה בתנועה בין תהליכי חורבן ובנייה ובין אפוקליפסה והחלמה. תודה רבה לכולכם. תודה.